יש לי פה חמישה קלפים עם קלף 7 בחוץ, 7 לב אדום. אוקיי, אני אכניס אותה בצורה כזו ככה. פה יש לי קופסה ריקה, בלי כלום. ועכשיו אני אכניס את החבילה בצורה כזו אל תוך בצורה כזו ככה. נעשה תיק. היא נעלמה. לבת שלכם, לבת שלי, בשום מקום. אבל חכו, יש לי רגע הפתעה. עושה קלפים חדשה, מציצה, עם הקלף הראשון, 7 לב אדום. תודה שצפיתם, יאללה, ביי. ושכחתי להגיד לכם, אם אתם רוצים, כנסו לאתר שלי, שם גם יהיה את הטריק. ביי.